הוא בורח, תראה. אוקיי, אני בא. מה אנחנו שרואים את הראש? הוא בן. בום. יש פה לוט ממנו. כן. וואי, לוט בנזונה, אחי. הרגנו אותו, אחי. היי, הנה הקווסט, הנה הקווסט. יואו. סיימת? לא סיימתי. עוד PvP מגיע? לבל 38, פאק, זה חבר שלו, דוצק. אין בעיה, אחי. בוא נלך עליו, אחי. אני מחכה שהוא יגיע, חכה. בוא, חבר שלו יבוא, אחי, ואז נהיה שתיים נגדם. נלך למצד. הוא בא מימין אליי. הוא מחכה לי פה. טורקי טרמינטור, אחי. הוא בורח. איפה הוא? חתול השתגע. מקודם הוא לא יכול להתקרב אליי, עכשיו הוא לא רוצה לעזוב אותי. הוא בורח לפה. רואה את הסימון שלי? אנחנו סוגרים עליו, אחי. נלחם? כן. הוא גם צריך כן. עומד למות. בוא לא תשיל. בום. חכה פה, יא טוקסינל קטן. איזה כיף, אחי. אנחנו זנים אותם, אחי. ברור, אחי, מה יש לך? יאללה, בוא נמשיך, אחי. יש לי פה משימה לסיים, אחי. מה זה? ואז זה עוד אקספי ואני עולה 35. אוי, זה כיף. יש לי קשת החושרמוטה באברפול, אחי, לשים. יאללה, יאללה, בואו נסיים את הקווסט המסריח הזה שיש לי גם של הסינדיקט. יאללה. אתם באברפול?